ישראל, יציר יש בתוכנה שלי בשביל יהיה לי בורדרלס. כזה קריטי לך שיהיה לך בורדרלס? כן, כי אני ממזר כל דקה. אני מסתובב שאין לי בורדרלס. אני בנדה מוזר. ודברים ספציפיים שלך. הרגתי שתיים במכה, אומייגאד, זה כיף. דאבל קיל. שיט! שיט! What the fuck? What the fuck? איך אתה מצב? אתה עוד מנזח? אני לא יודע מה קרה, פשוט הרבצתי לו ובטעות מת. תעיקר שהוא מת.